סנהדרין דף למד א', אנחנו מתחילים שש שורות מסוף העמוד הקודם. אומר רב יהודה, עדות המכחשת זו את זו בבדיקות, כשרה בדיני ממונות. שני עדים שלא מתאימים ביניהם, יש ביניהם הכחשה, אבל זה רק בבדיקות. בדיקות הכוונה לא בשבעת הדברים שעליהם אפשר להזים אותם. נקרא את לושן רשי, שאינה משבע חקירות, באיזה יום, באיזה שעה, שהזמה תלויה בהם, אלא בדברים שאין תלוי בהם דין הזמה. כבר נראה דוגמה. אז בדיני ממונות, העדות הזאת קשרה, ובדיני נפשות כמובן שלא. אומרו ומסתברא מילתא דרב יהודה, באחד אומר בארנקי שחורה היה הכסף, ואחד אומר בארנקי לבנה. אבל אחד אומר מנה שחור ואחד אומר מנה לבן, היות והם סותרים את עצמם בעצם העדות על עצם המנה, אין מצטרפים. שואלת הגמרא, אז לפי דברי רוב יוצא שרבי יהודה דיבר על ארנקי שחורה וארנקי לבנה, שרק בדיני ממונות כשר והם מצטרפים, ובדיני נפשות לא? וארנקי שחורה בדיני נפשות לא? ואומר רב חסדא, אחד אומר בסייף הרגו, ואחד אומר בארירן הרגו. ארירן, איזה כלי אחר, לא חרב. אין זה נכון, רש"י אומר שהגמרא תופסת את לושן הפסוק, והנה אמת נכון הדבר. אחד אומר כלב שחורים ואחד אומר כלב לבנים, כיוון שזה לא בעצם העדות, בעצם ההמתה, הרי זה נכון. אז אתה רואה שרב חסדא אומר שגם בדיני נפשות זה קשר, כל שכן בדיני ממונות. אז לא יכול להיות שעל זה רב יהודה דיבר שקשר רק בדיני ממונות. אומרת הגמרא, גברי גברי קורומיס, רוב יגיד שרב חסדא ורב יהודה חולקים, ורבי לפוסל בדיני נפשות. נערדו אמרי, אפילו אחד אומר מנה שחור ואחד אומר מנה לבן, מצטרפים. לכאורה נערדו אומרים את זה בדעת רב יהודה. אומרת הגמרא, כמן כרבי ישוע בן קורחו, שהוא אמר בעמוד בדף הקודם, רבי ישוע בן קורחו אמר שכששניים רואים עדות לא ביחד אלא זה רע, זה מעיד שהוא ראה שהוא הודה לו שהוא חייב לו מנה ביום ראשון, וזה מעיד שהוא ראה שהוא הודה לו שהוא חייב לו מנה ביום שני, רבי ישוע בן קורחו אומר מצטרפים. אם הוא דשמת לי לרבי ישוע בן קורחו, זה לא מקרישו הדדי, כל אחד מעיד על מנה, אבל הוא לא אומר שהשני לא ראה. אבל איך זה מקרישי הדדי? הוא אומר זה שחור, והוא אמר זה לא שחור אלא זה לבן. מי אמר? אז מה המקור לדין הזה של נרדוי? אלא הוא דאמר כי הייתה נדתניה, אמר רב שמעון בן אלעזר, לא נחלקו בשמאי ובסיל אלא על שתי קטעי עדים, שאחת אומרת 200 ואחת אומרת מנה, שהוא בוודאי חייב מנה, שיש בכלל 200 מנה. על מה נחלקו? על קט אחת. שבית שמאי אומרים נחלקה עדותן, עד אחד אומר מנה, אחד אומר 200. אומרים בית שמאי, כיוון שיש ויכוח בעצם העדות, הם לא מצטרפים. ובית הלל אומרים יש בכלל מסעי מונה. אז אם כן, גם במנה שחור ובמנה לבן, אבל בסופו של דבר שניהם מסכימים על מנה. אחד אומר חבית של יין ואחד אומר חבית של שמן. שמן שווה הרבה יותר מיין. הווה עובדה ואתי לקמי לרבם, חיווה רבם לשילום אלי חבית עדי חמרה, מגוי חבית עדי משכן. אמר רבם, בסופו של דבר על שווי של יין מוסכם על שניכם שהוא חייב, הוא חייב. אומרת אמרה, כמן כרב שמעון בן אלעזר, אין מודע אמר רב שמעון בן אלעזר, איכד יש בכלל 200 מנה? תמיד בתוך 200 זוז, זה שמיע זוז. אבל כי היגבנה מיומר, כשמישהו אומר חבית שמן, אין פה שום חבית יין. עונה הגמרא, לא צריך לדומה. זה היה שם ויכוח על כסף. הוא אמר, אתה חייב לו דמי חבית של שמן. והוא אמר, דמי חבית של יין. אחד אומר בדיוטה העליונה, הסיפור היה במרפסת העליונה, ואחד אומר בדיוטה התחתונה. אומר רב חנינא, מעשה בא לפני רבי וצירף עדותה. אומר רש"י, כרבי ישוע בן קורחו, ואף על פי שהם מתכחשים בבדיקות, כמו רב יהודה, שבדיני ממונות כשר. ומניין כשיצא, זה סיום של המשנה, אז הגמרא מביאה על זה ברייתא. תונו רבונו, מניין כשיצא לו, יאמר, הרי אני מזכה וחבריי מחבין, אבל מה אעשה שחבריי רבו עליי? תלמוד לומר לו, תלך אכיל בעמך,
כאן הברייתא מוסיפה עוד פסוק ואומר, הולך אחיו מגלה סוד. ההוא תלמיד עד נפיקה ליקולה דגולה מילתא דהיתמה במדרוש בתר 20 ותרתי שנין. אחרי 20 שנה הוא סיפר את הלשון הרע שקרה שם. אפקר רבמי במדרושת. רבמי יוציא אותו מבית המדרש ואמר, או אמר דיין גלי רזיה. זה מגלה סודות. אומרת המשנה, כל זמן שמביא ראיה, סותר את הדין. אפילו אם נפסק איזה פסק. ואחר כך הבעל דין יביא ראיה להפך מן הפסק. אנחנו נסתור את הדין. אמרו לו, כל ראיות שיש לך להביא, יווה מכאן עד 30 יום. מצא בתוך 30 יום סותר. לאחר 30 יום אינו סותר. אמר רבון שמעון בן גמליאל, מה יעשה זה שלא מצא בתוך 30? הוא מצא לאחר 30. לכן רב שמעון בן גמליאל אומר שגם לאחר 30 יום סותר. זה ויכוח ראשון. ויכוח שני. אמר לו, הווה עדים, ואמר, אין לי עדים. אמר, הווה ראיה, ואמר, אין לי ראיה. ולאחר זמן הביא ראיה ומצא עדים, הרי זה אינו כלום, כי הוא אמר שאין לו. אמר רבון שמעון בן גמליאל, מה יעשה זה שלא היה יודע שיש לו עדים ומצא עדים? לא היה יודע שיש לו ראיה ומצא ראיה. אז יש לנו פה בעצם שני ויכוחים בין תנא קמא לרב שמעון בן גמליאל בהלכות ראיה. הוויכוח הראשון נקרא בלשון הגמרא ראיה ראשונה, הוויכוח השני נקרא בלשון הגמרא ראיה שנייה. אומרת המשנה, ראה שנתחייב בדין ואמר קירבו פלוני ופלוני ויעידוני. עד עכשיו אמרנו לו תביא ראיה או לא הביא. פתאום הוא רואה שהוא הולך להפסיד, אז הוא אומר, או, בואו תבואו ותעידו. או שהוציא ראיה מתחת פונדתו, מתחת לחגורה שלו. הרי זה אינו כלום. כמו שהוא בוודאי, היה לו את הראיה הזאת קודם, והוא לא הביא אותה בזמן. סימן שרק שהוא במצב שלם ברירה, הוא שולף ראיה כזאת. זה סימן שזה ראיית שקר. שזה לא נכון. פה אפילו רב שמעון בן גמליאל מודה. אז יש לנו 4 דרגות במשנה. דרגה ראשונה שלא אמרו לו כלום. אז הוא לעולם ועד יכול להביא ראיה ולסתור את הדין. דרגה שנייה שהגבלנו אותו בזמן ל-30 יום, אז לרבונון לא יכול להביא אחר כך ראיה, לרב שמעון בן גמליאל יכול להביא ראיה. דרגה שנייה, כשהוא אמר אין לי עוד ראיות, רבונון אמרו נגמר, הוא לא יכול להביא יותר ראיות, רב שמעון בן גמליאל אומר הוא יכול להביא אחר כך ראיה. מקרה רביעי שפה לכולנו הוא כבר לא יכול להביא ראיה, כשהוא שולף את הראיה ברגע האחרון, כשהוא מבין שבמצב של אין ברירה. אומר רבי ורבונה הלכה כרב שמעון בן גמליאל. ככה הוא אומר על המקרה של הוויכוח הראשון, מה שנקרא ראיה ראשונה, שגם לאחר 30 יום הוא יכול להביא את הראיה. ואמר רבי ורבונה, אין הלכה כדברי חכמים. שאתה אמר פשיטה, כמעט דאמר הלכה כרבן שמעון בן גמליאל, ממלא ידן עדיין הלכה כחכמים. עונה גמרא, מהו לתימא נמילא לכתחילה, פוסקים כרב שמעון בן גמליאל שהוא יבוא ויביא ראיה ויסתור את הדין. אבל דיעבד, אם הרב פסק לו, גמרנו, אתה כבר לא יכול להביא ראיה, שפיר דמי, שנסמוך על רבנן בדיעבד. קומה שמלון דיעביד, כמו רבנן מהדרין אליהם, מחזירים את הדין. והלכה לגמרי כרב שמעון בן גמליאל. עכשיו עוברים לקטע השני, אמרו לו הווה עדים ואמר אין לי עדים. אמר רב שמעון בן גמליאל שהוא כן יכול. אמר רבי ברבון, אמר רבי יוחנן הלכה כדברי חכמים. שבמקרה כזה הוא לא יביא את הראיה שלו, הוא לא יסתור את הדין. ואמר רבי ברבונה, אמר רבי יוחנן, אין הלכה כרב שמעון בן גמליאל. כשאתה אמר רב שיטה, כיוון, אמר הלכה כדברי חכמים, ממילא אדם עדיין הלכה כרב שמעון בן גמליאל. ופה אתה לא יכול להגיד לי שהחידוש הוא אפילו בדיעבד, כי לכאורה זה יחיד ורבים. אם אתה פוסק כמו הרבים, זה בוודאי אתה פוסק כמוהם לכתחילה ובדיעבד. אומרת הגמרא, וכמה שמלון, דבהאי אין הלכה כרב שמעון בן גמליאל, דווקא בראיה האחרונה, אין הלכה כרב שמעון בן גמליאל, או בכולו, בכל המקומות שרב שמעון בן גמליאל אומר, הלכה כרב שמעון בן גמליאל. כך סובר רבי ברבונה, בשם רבי יוחנן, להפוקה מיודו, אמר רבי ברברכנה, אמר רבי יוחנן, כל מקום ששנה רב שמעון בן גמליאל במשנתנו הלכה כמותו, חוץ משלושה מקומות, ערב, וצידון וראיה אחרונה. סובר פה רבי ברבונה בשם רבי יוחנן, שתמיד הלכה כרב שמעון בן גמליאל חוץ מראיה אחרונה, אבל בערב וצידון גם כן הלכה כאמור. ההוא ינוקה, אותו ילד קטן דתבור לדינה קמי לרב נחמן, ואמרו לו שהוציאו שטר חוב על אבי, ואביו נפטר. אמר לו, אז רב נחמן אמר לו, איתלך סעדה? אמר לו לא, אית לך ראיה, אמר לו לא, חיבר רב נחמן.
עכשיו נחמי חייב אותו לשלם, ותוספות מעריך איך הוא חייב לשלם יתום. ותוספות אומרים שכיוון ששמענו את הכלל שמה רב, יתומים שאוכלים דבר לא שלהם ימותו אחר זה שהוריש להם את הירושה, גובים מהם. טוב? הווה קובוכי ועוזי. הוא הלך ובכה. שמעו אנוכין שאמרו לי, שמעו שהוא בוכה, אמרו לו, מה קרה? ביררו את הדבר. באו אנשים, אמרו, ענן ידינם, במי לדעבוך? אנחנו יכולים להעיד. אמר רב נחמן באו, אפילו רבנן מדו. דיינוקה במי לדעבוך, לא ידע. פה בוודאי גם רבנן יסכימו שמה שהוא אמר שאין לו ראיה, זה לא תופס, כי הוא לא ידע, הוא לא, אין לו הבנה בענייני אביו. אז ממילא עכשיו בוודאי הוא יכול להביא את העדים ולסתור את הדין. היי איתת דנפק שטור אמיתות היודע. אותה אישה שהחזיקה ביד של השטר, זה לא היה שלה, היא לא הייתה המלווה ולא הלווה, היא הייתה השומרת. אמרה לי, ידעמי בהשטר לפרי אהבה. אני אומרת לך, כבוד הרב, אני יודעת, זה שטר פרוע. הם לא רב נחמן. רב נחמן האמין לה, ולא גבה עם השטר הזה. אמר לו רוב אלה רב נחמן כרם, כמן כרבי דאמר אותיות נקנות במסירה, וכיוון שהיא מחזיקה את זה ביד, היא נאמנת, זה כאילו שזה שלה. אמר לו, זה לא קשור שאני אוכל, די ביי קלטה. אם היא הייתה רוצה, הייתה יכולה לשרוף את השטר, היא בואי קלטה. אז לכן יש לה מיגו, ולכן היא נאמנת. היא כדאמרה להפך, לא הם לה רב נחמן. אמר לו רוב אלה רב נחמן, בואי קלטה, אם היא תרצה, תוכל לשרוף את הגט, את השטר הזה. אז ממילא לא יגבו עם השטר, אז למה אתה לא מאמין לה? עונה הגמרא, כיוון דהתחזק ובעידינה, היא בו יקלטה לא אמרינה. אז רש"י מפרש, כי כיוון שהשטר הזה יש עליו הנפק, יש עליו אישור וקיום של בית דין, אז ודאי שטר טוב. והיא בו יקלטה לא מפרק את זה. אז תוספות שואלים, סוף סוף, יש לה מיגו. תאמין לה שאם היא רוצה, הייתה יכולה לשרוף את השטר. עונים התוספות, שכאן מדובר שכבר הוצג השטר בבית דין. אז כיוון שזה הוצג וזה התקבל בעינינו כשטר ידוע, אז כבר לא אומרים אם היא הייתה רוצה מקודם הייתה שורפת את זה. זה כבר נקרא מיגו למפרע. אין סברו ולרב נחמן, סימפון, סימפון זה שטר שובר, שיש עליו עדים, התקיים בחותמה, אין עליו עדים. ויוצא מתחת ידי שליש, או... שיוצא אחר חיתום שטרות. השובר כתוב בשטר הלוואה מתחת לחתימה של העדים. כשר. כי אני אומר, המלווה לא היה מאשר לכתוב שובר אם לא באמת ששילמו משהו. ששילמו את מה שכתוב בשובר. בכל אופן, מה כתוב? שאם זה יוצא מתחת ידי שליש, אז השליש נאמן. על מה שליש מאמן? תיופת, דרב נחמן, תיופת. כי עד הרב דימי אמר רבי יוחנן לעולם מביא ראיה וסותר עד שיסתתם טענותיו ויאמר קרבו פלוני ופלוני ועידוני. מתחילה הגמרא לברר את לשונו של רב דימי. הגוף הקשי. אמרת הסתתם טענותיו. מה הכוונה? שהוא אומר אין לי עוד עדים. זה הסן לרבונו שברגע שאומר אין לי עוד עדים יותר לא מקבלים את העדים שלו. ואיך אתה מסיים ואומר והדר אמרת, קרבו איש פלוני ופלוני ועידוני, שזה המקרה האחרון במשנה. שהוא חיכה עד לרגע האחרון וקשורה של אומרה, הוא מזמין את שתי העדים. שם גם רבשים גמליאל מודה, אז נתן לרבשים המגמליאל. אז איך עבדים יפוסק? כמו הבונון או כמו רבשים המגמליאל? וכי תאמה כולה רבשים המגמליאל ופירוש שקו מפרש. מה היה עד שהסתתם טענותיו, עד שיאמר קרבו פלוני ופלוני ועידוני, זה כוונת עבדימי בשם רבי יוחנן, לא יכול להיות. ואומר רבי ברבחון, אומר רבי יוחנן, כל מקום ששנה רב שם גמליאל במשנתנו, הלכה כמותו, חוץ מערב צידון וראיה האחרונה, מוסכם על כולם שרבי יוחנן לא פוסק כרב שם גמליאל וראיה האחרונה. אלא כי עושה רב שמואל בר יהודה, אמר רבי יוחנן. לעולם מביא ראיה וסותר עד שהסתתם טענותיו. מה הכוונה הסתתם טענותה ויאמר לו אבי עדים ואומר אין לי עדים. אבי ראיה ואומר אין לי ראיה. היינו כמו רבנה. אבל באו עדים ממדינת הים. או שהייתה דיסקייה של אביו, זה חבילת שטרות, השק של השטרות, מופקדת ביד אחר. אז פה בוודאי הוא זה שהוא אמר אין לו עדים, הוא לא יכול היה לדעת שיש עדים מחוץ לארץ. אז במקרה כזה גם רבונו מודו שהרי זה מביא ראיה וסותר. כי את הרב דימי אמר רבי יוחנן, התוקף את חברו בדין. אחד אומר נדון כאן,
ואחד אומר, נלך למקום הבא. איפה שיושבים כל החכמים, איפה שיש הרבה חכמים, שם אני רוצה לדון. כופין אותו וילך למקום הבא. אמר לפניו רבי אלעזר, רבי, מי שנושא בחברו מנה, יוצאים מנה על מנה? התובע, התובע מנה, והנתבע אומר לו, נלך למקום הבא. עכשיו התובע צריך להוציא מנה שלם על הוצאות הדרך, אז מה הוא יקבל בסוף? מה הוא הרוויח מכל התביעה שלו? אלא כופין אותו את הנתבע ודן בעירו. התמנה, אומר רב ספרי, אומר רב יוחנן, שניים שנתעצמו בדין, אחד אומר נדון כאן ואחד אומר נלך למקום הבא, כופין אותו ודן בעירו. ואם הוא צריך דבר לשאול, כותבים ושולחים למקום הבא. ואם אמר כתבו תנו לי, מאיזה טעם דנתוני? רוצה שתבררו לי את הטעם, כדי שאם יהיה טעות אני אוכל לשלוח את זה למקום הבא. כותבים ונותנים לו. והיבמה הולכת אחר היבם להתירה. כפי שלא אומרת הגמרא תלמד מפסוק. עד כמה? אמר אבמי אפילו מטבריה לציפורי. אפילו אם היא גרה בטבריה שזה מקום עבד. ויבם גר בציפורי שזה לא מקום עבד. לוקחים אותי, צריכה ללכת אלה. אמר רב כהנא, מה יקרו וקראו לא זקני עירו ולא זקני עירה. נמצא לפי זה שאם הוא לא נמצא בעירו, אז הוא צריך לבוא אליה. אומר רמי מריל חסד, כופין אותו וילך למקום עבד. אמר לו רבה של המימר, ואומר רב לא זו כופין אותו ודן בעירו. אז הוא מפרש. אני מילי חדק אמר לי לווה אל המלווה. אז כופין את הלווה לדון בעירו. אבל מלווה, אם המלווה רוצה שהלווה ילך איתו למקום עבד, אז הלווה חייב ללכת. עבד לווה לאיש מלווה. שלחו לי למרוקווה. אין אותו דבר להפך, אז שאומר. איך אני קורא, אם הלווה אומר, נלך למקום הבד, לא שומעים לו, קופים אותו לדון כאן. שלחו לי למרוקווה, לדזיב לי כבר בתיה. מרוקווה היה חכם גדול, אז כתבו לו לשון שווח, זה שקרן או פניו, כמו הבן של בתיה, היינו כמו משה רבנו. שלם, שלום עליך, שולחים לו שלום. מה פתאום קרן או פניו? אז רשי כאן מביא סיפור מדהים. מצאתי בספר אגדה שהמרוק ובעל תשובה שנתן עיניו באישה אחת, והעלה ליבו תינה ונפל בחולי ושתיש הייתה. לימים נצריכה ללוות ממנו, ומתוך דורכה נתרצת לו, וכבש יצרו ופטרה לשלום ונתרפא. וכשהיוצא לשוק היה נר דולק בראשו מן השמיים, ועל שם כך קרי לי, רבי נתן צוציטה במסכת שבת. אוכנה מלאחי כתבו ליחי על שם האור שהיה זורח עליו. טוב, מה הם שולחים לו? היה איש אחד שהיה גר בבבל, שעלה לארץ ישראל, שמו היה עוקבן הבבלי, קבל קדמנה, הוא בא להתלונן לפנינו, כך, ירמיה אחי, שגר עדיין בבבל, העביר עליי את הדרך. מה הפירוש שהעביר עליי את הדרך? רש"י אומר, פירוש אחד, איבד ממנו דרך בני אדם, היינו שהוא סרס אותו. כך אומר רש"י, כך שמעתי. ויש אומרים, שהכוונה שהוא לא נהג איתו כשורה בענייני ממון. ואמרו לו, הם שולחים למרוקווה, אמרו לו, הסיעור הוא, תכריחו אותו, ויראה פנינו בטבריה. שאת המראה, יש פה סתירה במכתב, או גופי קשי. אמרת, אמרו לו. מה זה אמרו לו? על מדיינו הוא אתון, אתם תדונו אותו. ומצד שני, הסיעו ויראה פנינו בטבריה, על משדרו אחי. אז מה הם מתכוונים? אלה אחי כאמרו. אמרו לי, דיינו אתון, אתם תדונו אותו. היא צייט, אם הוא יקשיב לדין צייט, והיא לא הסיעו ויראה פנינו בטבריה. שלחו אותו למקום הבא. רבה שהיא אמר, דיני כנסות תעבוד. ובבבל לא דיינו דיני כנסות, אז חייבים לשלוח אותו לטבריה. אז למה הם שלחו למרוקווה בלשון כזאת, אמרו לו? והיינו שלחו לאחי כדי לחלוק כבוד למרוקווה. מצד דרך ארץ, כאילו, רומזים לו, תדון אותו, ותשלח אותו אלינו. אפילו שהוא בעצם לא יכול לדון אותו. עד כאן, למד א', הדרון הלוך,
בלי נדר זה בוירם.